יש מצבים שאנחנו לא יכולים לעשות השתדלות, אבל עכשיו זה זמן של תפילות. בפרט החודש הזה והתקופה באופן כללי, לכן בלי נדר לקבל 4 פעמים תיקון הכללי כל יום, ואחרי כל תיקון הכללי לבקש שהכל יתהפך לטובה. היום זה חלק בבית העניין, להשתדל איפה שלא צריכים לעשות השתדלות, אין כבר מה לעשות השתדלות. כמובן שיש מצבים שכן, אנחנו לא מוחקים את מושג ההשתדלות, אבל עכשיו זה הכל הולך על תפילות. אבל מה שכן, אני חייב להגיד, הרבה אנשים מספרים לי, מתחזקים בתפילה, ממש רואים ניסים. הולכים בתפילה, רואים ניסים. אנחנו מקווים שהגאולה תהיה ברחמים ומהר, אבל ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, רבנו אומר, ההשתדלות הטבעית נופלת. היום ממש, כבר קשה, קשה היום לעשות איזה משהו, אבל בתפילות אפשר לשנות. עכשיו היה איזה מצב, כאשר שהייתי, היה איזה מצב במשפחה מסוימת, היה שם איזה בעיה, בעיה לא, לא קלה ולא פשוטה, והאישה, מרוקאית, התעברה באיזה סבתא מרוקאית מכמה דורות, פשוט לא עזבה את התהילים, תפילות, עוד ספרי תפילות. פשוט ממש ראינו, שלב אחרי שלב את הניסים. צריך לדעת, ככל שהמהלך מתקדם, ורואים שהוא מתקדם, מהחדשות עכשיו, לא צריך כבר איזה. היום, מה שהצדיקים הנסתרים אומרים, זה כבר כתוב בחדשות. אז ככל שאנחנו מקווים, אין לנו, באמת אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בהלכה למעשה. אבל בתפילה, צריך לדעת, נפתחים שערי שמיים. כמה אנשים סיפרו לי, ראו ניסים מופלאים ביותר על הנקודה הזאת של תפילה. יש לי, כאילו, אני לא יודע אם זה כללי, אבל דברים שפעם הייתי עושה בקודש, שהיו נותנים לי חיות, פתאום היום אני עושה אותם, ואני לא מרגיש את החיות שהרגשתי לעבוד. אני כאילו אומר, מה, אני צריך לחפש עכשיו דברים אחרים, אני צריך עכשיו... אז האמת, גם שאתה אמרת וגם שאתה אמרת, נתחיל עם הנקודה הזאת, חשבנו להתחיל עם זה, אז קצת מחדד את זה. בשבת קראנו פרשת החודש. אז מה זה מעשה פרשת החודש? החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. למעשה, מפה למדו מצווה שנקראת קידוש החודש. תראו נראה קצת את הפרטים של המצווה הזאת. עכשיו, המעניין במצווה הזאת, שבחומש בראשית יש שלוש מצוות. פרו ורבו, ברית מילה של אברהם אבינו, ואיסור אכילת גיד הנשה. אין יותר מצוות בחומש בראשית. חומש שמות, מפרשת בו, מתחילות המצוות. מה המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה כעם? החודש הזה ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, במניין התרי"ג מצוות זה המצווה הרביעית, אבל עם ישראל הצטווה במצווה הזאת, זה המצווה הראשונה שהצטווינו כעם, זה לפני קורבן פסח. אחר כך, אחרי זה, הקדוש ברוך הוא ציווה על קורבן פסח, תפילים. אבל רואים שהתורה, שהקדוש ברוך הוא התחיל עם עם ישראל במצוות, מהמצווה הזאת. בהרבה ספרים זה כתוב, רבי נתן מעריך בזה, שיש... יסוד מאוד גדול למה הקדוש ברוך הוא התחיל עם המצווה של קידוש החודש. למעשה, מה זה מצוות קידוש החודש? על מה זה בנוי? אחד הפוסקים היחידים שדנו בזה באריכות זה הרמב״ם. הרמב״ם יש הלכות קידוש החודש וידע שזה מההלכות הקשות ביותר ברמב״ם. בגלל שצריך פה קצת הרבה מתמטיקה, הרבה חשבונות וגם ידיעה קצת בעצם על הכוכבים. המצב הוא שהירח, תמונת הירח כלפינו, הערת הירח כלפינו היא משתנית במשך החודש. אנחנו יודעים, בסוף חודש היא נעלמת, בין 6 ל-12 שעות בכל מקום בכדור הארץ לא רואים את הירח, ולאחר מכן נולד הירח מחדש. כשהירח נולד מחדש, לאט לאט הוא הולך וגדל, כאשר באמצע החודש
ט"ו בחודש הוא, הוא מלא, ואז הוא הולך וקטן עד שהוא נעלם. זאת אומרת, יש פה מחזוריות. עכשיו, בספרים כתוב הרבה הרבה יסודות רוחניים מאוד גדולים על העניין הזה של השינוי של המצב הלבנה, כי הירח מרמז על השכינה, והשכינה זה ההנהגה והשפע שהקדוש ברוך הוא מוריד לעולם. ויסוד ראשון שאנחנו לומדים מזה, זה כל הזמן משתנה. זאת אומרת, כל הזמן יש שינוי. ויש מצבים של אמצע החודש, זה כשאדם בגדלות המוחין, מקבל אור, מקבל חיות, מקבל שמחה. אבל אנחנו, כמו שהירח הולך וקטן, כך גם החיות שלנו הולכת וקטנה. עד שהיא נעלמת. עד ש... עכשיו זה בין פורים לפסח, אז הרב תמיד אומר, מה זה פורים? פירורים. עושים את הבן אדם לפירורים. עכשיו, למה עושים אותו לפירורים? כדי לעשות ממנו צורה חדשה. וזה העניין שהחודש, הרי חז"ל קוראים לזה מולד, מולד הלבנה, נכון? מולד זה מלשון הולדה. זאת אומרת שהלבנה כביכול נולדה מחדש. אבל לכאורה יש פה שאלה, למה היא נולדה מחדש? זאת הלבנה, רק בתנועה שלה מתגלית, נעלמת. אבל למה חז"ל קראו לזה מולד הלבנה, שהלבנה נולדת מחדש? יש בזה יסוד מאוד גדול, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, שהוא כל פעם מוליד הנהגה חדשה ושפע חדש. אבל כדי לקבל את השפע החדש צריך לדעת, יש בין 6 שעות ל-12 שעות של נעלמים. האדם נעלם מן העולם, אין לו מוחין, אין לו חיות, אין לו שמחה, עובר צמצומים. ובאמת מה עושים במצב הזה? המתנה. המצב הזה, בהלכה למעשה, זה להמתין, לדעת עוד מעט הכל מתחדש. לכן גם חודש זה מלשון התחדשות, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מחדש את הבריאה. וזה כלל ויסוד, כלל ויסוד, שלעולם הקדוש ברוך הוא מחדש אותנו, אותנו באופן פרטי, את ה... את כלל עם ישראל. כל הזמן, כל הזמן יש התחדשות. אף פעם אין מציאות של, של, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום מעלים את האור מאיתנו לגמרי. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם באופן כזה, החיות הולכת וקטנה, נעלמת, ואז בשביל בעצם מדרגה חדשה, עולם חדש. היסוד הזה הוא בכלל, הוא בפרט, הוא נמשך, הוא נמשך לאורך זמן, לפעמים זה, לפעמים זה זמן קצר, לפעמים זה זמן ארוך, הצמצום הזה. אבל תמיד הסתרה, צמצום שאנחנו עוברים, זה בשביל להוליד עכשיו מציאות חדשה, שפע חדש. זה למעשה היסוד, היסוד של, של עם ישראל. והנקודה הזאת היא נקודה מאוד יסודית באמונה. ומתי היא באה אצלנו לידי ביטוי, מתי אנחנו רואים את זה? כאשר האדם עובר איזשהו חסרון, חושך, צמצום, שם זה בא לידי ביטוי שלנו יש כוח, מכוח המצווה הזאת, יש לנו כוח לדעת, עוד מעט הכל ייוולד מחדש. יש לנו את הכוח לשרוד את זה. שום אומה בעולם, ובאמת אפילו לא נבראים רוחנים, לא יכולים לעבור את מה שאדם יהודי עובר בעולם הזה. כל כך הרבה מיני הסתרות וחושך, והתקווה הזאת, זה מוליד את התקווה ואת האופטימיות בנשמות ישראל. לכן, אחד מיסודות האמונה זה התקווה והאופטימיות שלנו. יש מאמר נפלא מאוד של הרמח"ל, זה נקרא מאמר הכיווי, זה בספר אוצרות הרמח"ל. זה מאמר מאוד קצר, זה 2 עמודים המאמר הזה, והרמח"ל שם כותב דברים נפלאים מאוד. אחד הדברים שהוא כותב שם, אומר, כל העולם לא נברא אלא בשביל השירה והתקווה. זאת אומרת, תכלית הבריאה, שנשיר לכבודו ואליו ונקווה לישועה שלו. ואז בהמשך הרמח"ל כותב, ויש אדם שלא הצליח בימי חייו, לא ברוחניות ולא בגשמיות, תמיד עבר עליו מה שעבר עליו, ותמיד היה מקווה לישועה של הקדוש ברוך הוא. ואז הרמח"ל מביא את הפסוק, קווה אל השם חזק בימי צבך, מקווה אל השם. הוא אומר ככה, ככה הרמח"ל כותב, הוא אומר, ואחרי פטירתו יהיה בגן עדן עם האבות הקדושים, ויהיה תמיה אצל הצדיקים בגן עדן, יתמעו מה לא במקום כזה, עם כל הצדיקים הכי גדולים, עם האבות, מה לא ולהם. רואים שהמעשים שלו זה לא כמו שלהם. ואז הוא אומר ככה, הרמח"ל אומר, ואז הקדוש ברוך הוא יגיד להם, יגיד לצדיקים בגן עדן, למה הוא זוכה לשבת עם האבות? כי כל ימי חייו הוא קיווה לישועה שלי.
על התקווה הזאת שהוא קיבל לישועה שלי כל ימי חייו, על זה הוא ראוי לשבת עם האבות הקדושים בגן עדן. אז הנקודה שלנו זה הנקודה של התקווה והאופטימיות, תמיד להסתכל על כל, כמובן זה, יש פה מלחמה, יש פה מאבק, יש פה בירור, זה לא בא בקלות, אנחנו לא מקבלים את זה בקלות, אבל תמיד להלכת עם הנקודה הזאת לקוות לישועה של הקדוש ברוך הוא. זה הכוח למעשה של עם ישראל, הציפייה הזאת, ותמיד אנחנו יודעים שהכל יתהפך לטובה, כל הזמן להתחבר עם הנקודה הזאת. באמת בחיים זה מלחמה, זה לא בא בקלות הדבר הזה, אבל נמשך מכוח המצווה של קידוש החודש, נמשך הכוח הזה, הבחינה הזאת. עכשיו לגבי העניין, באמת למה צריך לעבור את ההסתרה ואת הצמצום ואת הירידה הזאת, כי למעשה עיקר העבודה שלנו והתשובה שלנו היא דווקא בזמן הזה. איפה אנחנו יכולים לראות את זה? ועכשיו יש שלושה שלבים שהם מהלך אחד. פסח, עומר ושבועות. ידוע בזוהר הקדוש, רבנו ארי מאוד ושאר הצדיקים מאוד מעריכים בנקודה הזאת. העניין של יציאת מצרים, עם ישראל לא יכל לצאת ממצרים מצד עצמו. הם לא היו בהכנה מספיק כדי להשתחרר מהתאומה של מצרים. לפני שבועיים קצת הזכרנו את זה, שזו הייתה תאומה מאוד מאוד חזקה במצרים, והתאומה דרכה לקשור את הנשמות אליה. בפרט את מי היא רוצה לקשור? בפרט את נשמות ישראל. כי מה יש לסמך ממיגוי? מיגוי זה חלק ממנו, הוא לא מקבל מי יודע מה, הוא לא מקבל כלום, הוא לא מקבל חיות. מאיפה הסמך ממנו יש לו חיות? מיהודי שמתחבר אליו. ואז השאיפה שלהם תמיד זה לקשור את נשמות ישראל אליהם. עכשיו, מה זה הקשירה הזאת? דבר ראשון, המושג שערי תאומה זה מושג של מידת ההתקשרות של נפש האדם עם התאומה. זה המושג של שערי תאומה. עכשיו, מה היסוד של ההתקשרות, של הקשירה הזאת? במה הם קושרים אותנו בעצם? בעומק הדבר, במה הם קושרים? עכשיו יהודי, ברור השם, כל יהודי יש לו אמונה. אבל אפילו יהודי יודע ואומר, גם בכל חזק אחרים, יש בורא לעולם, ועדיין הם קושרים אותנו אליהם. איך זה נעשה? איך זה פועל הדבר, היסוד הזה? בעומק, בפנימיות של הדבר. היסוד זה שכמו שהרמח"ל כותב, הזכרנו את זה הרבה פעמים, הרמח"ל כותב בתחילת המסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת, החיפוש והצורך בחיות, שמחה ותענוג, זה למעשה השורש של הנשמה היהודית, הצורך לקבל חיות, שמחה ותענוג. אנחנו רואים מתי שלאדם אין מה לעשות והוא משועמם, זה המצב הכי קשה, כי אין לו מאיפה לקבל חיות שם. לכן חז"ל אומרים זה מסע מסוכן מאוד, השעמום זה מצב מאוד מסוגל, כי האדם מהמצוקה והלחץ שלו לקבל חיות יכול עכשיו לטפס על זה, על קירות, הוא יעשה כל דבר שבעולם כדי לקבל חיות. הנשמה, הנפש לא יכולה לסבול את המציאות הזאת. אז האדם בעצם כל הזמן, המציאות של העולם הזה, אדם מחפש חיות, שמחה ותענוג. זה המציאות שלנו. בשביל הבחירה, בשביל העבודה, הקדוש ברוך הוא ברא שני מהלכים. אחד זה קומת הקדושה, על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, תפילה, אנחנו מקבלים חיות מהקדושה, וזה לעומת זה עשה אלוקים, יש את כל העולמות, את כל המדרגות, כל הבחינות של קומת התאומה, שהיא מציעה את זה. שברגע שאדם מקבל חיות, שמחה, תענוג, ממקום מסוים, תכונת הנפש להתחבר עם המקום הזה. האדם מתחיל להתרגל, וככל שהוא יותר מקבל חיות ממקום מסוים, הוא יותר ויותר מתחבר עם המקום הזה. ואז, גם אם הוא רוצה להתנתק, הוא לא יכול להתנתק. זאת אומרת, הנפש כבר מכריחה את האדם לקבל חיות מאותו מקום. כשהמדרגה המאוד חריפה בזה, זה המושג המאוד ידוע בדור שלנו. כי הדור שלנו מאוד עובר את בירור התענוג. מאוד מאוד חריף עובר את בירור התענוג הדור שלנו. אז המושג, כשזה מגיע כבר למצב קיצוני, איך זה נקרא? התמכרות. מה זה התמכרות? למעשה, אם נתבונן בעומק של הדבר, מה זה התמכרות? זה שאדם מקבל חיות ממקום מסוים, והוא לא יכול לנתק את עצמו כבר מהמקום הזה. מזה נלמד על תכונות הנפש.
זה בעצם העניין של שערי טומאה. כשעם ישראל היה במצרים, חז"ל אומרים 49 שערי טומאה. פירוש הדבר שהם כבר לא יכלו להתנתק מהטומאה של מצרים. זה גם מסביר שאלה ששואלים, הרבה מפרשים שואלים את זה. כתוב שבמכת חושך, 4/5 מתו במכת חושך, נכון? עכשיו, מכת חושך זה היה המכה התשיעית. זה היה חודש לפני זה. חודש לפני יציאת מצרים. לכאורה, יש פה שאלה. למה 4/5 מתו? מה הייתה הסיבה? החז"ל אומרים, הם לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים. עכשיו, משה רבנו, למה הוא לא יכול להוציא אותם ממצרים? את עם ישראל. איפה היה נקודת חוסר האמונה? הרי אם הם מתו במכה התשיעית, זאת אומרת שהם כבר ראו 8 מכות. הם לא ראו שמשה רבנו הופך את מצרים? הם לא ראו שמשה רבנו מרים את היד, כל מצרים מתהפכת? למה הם לא האמינו למשה רבנו? מה הסיבה שהם לא האמינו למשה רבנו? ובדרך אגב, כתוב במדרש שמראש השנה, חצי שנה לפני יציאת מצרים, כבר פסק השיעבוד מעם ישראל. המצרים כבר לא פחדו להעביד את עם ישראל. הם לא רצו כבר להעביד את עם ישראל. פחדו מהם. זאת אומרת, אתם רואים את הניסים של משה רבנו. הם ראו את הניסים של משה רבנו. מה גרם ל4/5 מעם ישראל לא להאמין למשה רבנו שיכול לצאת אותם ממצרים? אתם רואים שהוא יכול לעשות פה רעידות אדמה, הוא עושה שם דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, כל המכות האלה. מה הוליד אצלנו בכלל ספק באמונה במשה רבנו? יסוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. הם בוודאי ידעו והאמינו שמשה רבנו יכול להוציא אותם ממצרים. הם ראו את זה. מה הם לא האמינו למשה רבנו? שמשה רבנו יכול להוציא את מצרים מתוכם. זאת אומרת, ההתקשרות הנפשית שלהם עם התרבות, עם התאוות, עם כל העבודה זרה שהייתה במצרים, שהיה בעוצמות מאוד מאוד גדולות במצרים, מה הם ראו? משה, אתה הופך את מצרים. אנחנו רואים שאתה הופך את מצרים. אבל מה אנחנו רואים על עצמנו? אנחנו לא יוצאים ממצרים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להוציא את מצרים מתוכנו. אתה אומר לנו, אנחנו נצא ממצרים, נקבל את התורה, נהיה צדיקים הכי גדולים, נהיה מלאכים, עם סגולה, כהנים לאל עליון. הם אמרו לו, משה, על מה אתה מדבר? אנחנו לא רוצים לצאת מפה. זאת אומרת, אנחנו, נכון, את השיעבוד הגופני, הגשמי, אנחנו לא רוצים, ודאי, לא רוצים לקבל מכות, לא רוצים להיות עבדים, אבל את התרבות של מצרים אנחנו כן רוצים, ואנחנו לא רואים שאתה מצליח להוציא אותנו מזה. ובאמת, מה היסוד? באמת, מה היסוד הגדול? שהבעל התניא כותב את זה, אבל זה מובא עוד בעוד ספרים. כשאדם מתחיל להשתחרר ממצרים, יש בחינה, השלבים האחרונים שלפני שאדם משתחרר ממצרים, יש בחינה שאדם מזהה בתוכו, אני בשום פנים ואופן לא יכול לצאת ממצרים. אין מציאות. אדם צריך לזהות. למשל, כשאדם עובד, דוגמה, על מידת הכעס, עובד, באמת, עובד אמיתי, במסירות נפש, משתדל, מתפלל על זה, עושה את הכל כדי לא לכעוס. יש שלב שאדם חייב לראות שב-100% הוא לא יכול לצאת, לא יכול להתגבר על מידת הכעס. הוא לא יכול לצאת, זה דוגמה למצרים. כעס, זה המידות של מצרים, זה התאוות של מצרים. הוא רואה שבשום פנים ואופן הוא לא יכול להתגבר על מידת הכעס. וככל שאדם יזהה את זה יותר בשלמות, זאת אומרת שהוא בעצם במהלך יותר נכון ויותר אמיתי. עם הבחינה הזאת. ואז האדם, ברגע שאדם רואה, אני לא יכול בשום פנים ואופן לצאת ממצרים, שם מה לעשות? וזה מצב אמיתי, זה לא דמיון, לא מדמה, הוא באמת לא יכול לצאת. זאת אומרת, הבחינה הפנימית, השורש של המידות הלא טובות והתאוות, האדם לא יכול להשתחרר מהם בשום פנים ואופן. ואז אם כך, מה שהם רוצים איתנו? אם אנחנו מגדירים מראש, אתה לא יכול להשתחרר מזה, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עכשיו את ההכנעה אליו, ולזכות למדרגה הכי גבוהה בעבודת השם, ייאוש. הייאוש זה המדרגה הכי גבוהה בעבודת השם.
מה זה, מה זה, רבנו, הדבר הכי חמור שרבנו הזהיר אותנו זה ייאוש. אז איך זה הדבר הכי גבוה? שאדם מתייאש ורואה, אני בשום פנים ואופן לא יכול לצאת מהמידות, לא יכול לצאת מהתאוות, שברגע שיש לו שלמות בתקודה הזאת, אדם צריך להגיד כך, בורא עולם, התייאשתי מעצמי, אבל לא התייאשתי ממך. זה הנקודה של, זה נקרא יוש דקדושה. באותו רגע שאדם אומר את הדיבור הזה, באותו רגע אדם מתחיל להשתחרר מהמקום הזה. ואז יש בחינה שהקדוש ברוך הוא בעצמו מוציא אותנו ממצרים, ולא אנחנו מוציאים את עצמנו ממצרים. וזה מה שכתוב בהגדה, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. זהו גילוי שכינה. זאת אומרת, יש שלב שהקדוש ברוך הוא לבדו מושיע אותנו. וכל אחד חייב לעבור לנקודה הזאת. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הארבע חמישיות לא האמינו שיש כזאת מציאות. הם לא האמינו שהקדוש ברוך הוא יגל אותם בבחינה כזאת. החמישית שיצאו, האמינו בזה. זה היה הזכות של היציאה. אמרתי, זה אני מוסיף הגה על הליקוטי הלכות. הגה שיכול להיות שעכשיו אנחנו מתקנים את הארבע חמישיות. כי מראים לאדם, כל אחד בבחינות שלו, מראים לו, יש פה דברים שאתה לא יכול להתגבר עליהם בשום פנים ואופן. באותו רגע, האדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא העולם, אני לא יכול לצאת, אבל אתה יכול להוציא אותי. וזה התיקון בעצם של הבחינה הזאת. עכשיו, כדי להגיע לזה בשלמות, באמת, זה לא קל להגיע לזה בשלמות. להגיד את הדיבור הזה בשלמות, אני לא יכול רק, ואני לא מתייאש מהרחמים שלך, צריך לעבור את ספירת העומר. זה 49 ימים של ספירת העומר. מה זה 49 של ימים? עוד יאוש ועוד התחזקות, ועוד יאוש ועוד התחזקות, ועוד יאוש ועוד התחזקות, עד שעוברים 49 פעמים את הדבר הזה, אז אפשר כבר לזה. אז אדם קונה את זה בשלמות בלב. הלכה למעשה בדור שלנו, במציאות שלנו, זה כל הזמן להתחזק בנקודה הזאת. כל הזמן להתחזק להגיד לקדוש ברוך הוא, יש דברים שאני לא יכול להתגבר עליהם, אבל אתה יכול להוציא אותי מזה. אז הבחינה הזאת, זה למעשה, מידת ההתקשרות של האדם ב-49 שערי תאומה, מה האדם רואה ב-49 שערי תאומה? איך ב-98% הוא לא יכול לצאת ממצרים, הוא לא יכול להוציא את מצרים מתוכו. ב-50 שערי תאומה זה כפול 2, 49 כפול 2 זה 98%. אבל כדי שזה יהיה 100% צריכים 50 שערי תאומה. וזה הדור שלנו. עכשיו הדור שלנו זכה להגיע לנקודה הזאת שאפשר להתייאש מעצמנו במוחלטות. בשלמות. עכשיו לא צריך לעבור עבירות חלילה, אלא צריך להתבודד. ברגע שאדם מקושר עם הצדיק, והוא אדם מתבודד, אדם מתפלל במשך היום להגיד תהילים, תיקון הכללי, לדבר עם השם, משמיים ירו לאדם, בלי, לא צריך, הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות את זה בצורה של חס ושלום ירידות. יכול להיות שברוך השם, כל אחד בדור שלנו כבר יצא ידי חובת הזה, העבירות, לא צריך עבירות יותר. עם ישראל יצא ידי חובת הירידות. עכשיו אפשר כבר, רק בהבנה, מתוך התבוננות והבנה ותפילה, אפשר לראות איך אנחנו ב-100% אנוסים. לא יכולים בשום פנים ואופן. אבל צריך לדעת, ברגע שאדם מזהה את זה, מיד הוא כבר יראה את זה. יכול לצאת ממצרים. יש חידוש גדול שהרבי מקומרנק בספר היכל הברכה כותב, אומר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד לפרעה שאני אמרתי לכם שאני רוצה שאתם תקריבו לי קורבנות, תעבדו אותי על ההר אשר אני אראה לכם, הר האלוקים, דרך 3 ימים. עכשיו, כשמשה בא ואומר את זה לפרעה, מה הכוונה? מה פרעה מבין? מה זה דרך 3 ימים? מה הכוונה? יוצאים למדבר לשלושה ימים וחוזרים למצרים. המפרשים שואלים שאלה. הקדוש ברוך הוא צריך לשקר, להגיד למשה ששקר את פרעה? אורחן הקדוש שואל את השאלה הזאת, הוא אומר, הוא באמת משה אף פעם לא אמר את המילים, אנחנו נחזור. אבל פרעה ודאי הבין את זה. רק הקפיד משה לא להגיד אנחנו חוזרים. כי הכוונה, הרמה כזאת, הטעיה. למה צריך את זה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לזה? לא יכול להוציא אותנו בלי הרמה, בלי הטעיה? בלי לעשות רושם כאילו כביכול משה לא אומר את האמת? באמת קושייה גדולה. הרי במקומן אומר, באמת התוכנית המקורית הייתה
לצאת להר סיני שלושת ימים, לקבל את התורה ולחזור למצרים. זה באמת הייתה התוכנית, לחזור למצרים. בשביל מה לחזור למצרים? הוא אומר, כדי לרדת ל-50 שערי תומה, ואחרי שעם ישראל היהודים ל-50, עם התורה אפשר לרדת ל-50 שערי תומה ולצאת. זה הרבה מפרשים אומרים את זה, אור החיים ויעקב מרנו. ואז היו יהודים ל-50 שערי תומה, והיו יוצאים ממצרים לגאולה שלמה. כדי לצאת לגאולה שלמה צריך לרדת ל-50 שערי תומה. שמעתי לפני הרבה שנים מאדמו"ר מפורסוב, אמר, מה העניין שהגאולה השלמה תלויה ב-50 שערי תומה? למה זה תלוי? מכיוון שב-50 שערי תומה אדם מרגיש ב-100% את החוסר אונים שלו. ברגע שאדם מרגיש את החוסר אונים שלו, ופה הוא לא מתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא, מיד עולה מ-50 שערי תומה ל-50 שערי קדושה. אז כחוט השערה הבירור הזה, הנקודה הזאת. אז זה כדי שאנחנו נוכל לקנות בתוכנו את הדבר הזה, זה ספירת העומר. ספירת העומר זה למעשה עיקר ימי התשובה. ומה קורה בספירת העומר? לא מרגישים את החיות של הקדושה. רבנו ארי כותב שבליל יציאת מצרים, יום, זה היה ט' ו' בניסן. לפני כמה זמן זה היה? 3,300 שנה ו-26, 3,326 שנה, היה יציאת מצרים. אז בט"ו בניסן של אותו שנה, ירד אור עצום על עם ישראל, שהסיבה שירד האור, כי עם ישראל לא יכל מעצמו להשתחרר מהשערי תומה. כמו שאמרנו, הוא לא יכול להשתחרר. לכן ירד אור. אבל האור שירד, הוא לא היה לפי המדרגה של הכלים, ההכנה שעם ישראל. עם ישראל לא יכל להכין את עצמו לאור כזה גדול. לכן האור העיר להם, כמה שעות העיר להם האור הזה? 24 שעות. מיד במוצאי ט' ו' בניסן זה הסתלק. אז רבנו ארי מסביר, נשאר רשימו מהאור. האור עצמו הסתלק, נשאר רשימו מהאור. כמה זמן? 49 יום, שספירת העומר, שזה ימי תשובה והכנה לקבלת התורה. אז כתוב, מה ההבדל אם האור מאיר או יש רשימו מהאור? הלכה למעשה, מה ההבדל בין זה לזה? כשהאור מאיר, אדם מרגיש בלב אהבת השם, שמחה, חיות, הוא מרגיש את האור מאיר בתוכו. כשזה מסתלק, יש לאדם רשימו. מה זה הרשימו? הזיכרון. מה? הזיכרון. אדם זוכר שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, אבל אדם לא מרגיש את זה. ואז עיקר התיקון והעבודה זה בימים האלה. בימים, למה זה עיקר העבודה? כי כשיש אור, מי לא יבוא את הקדוש ברוך הוא כשיש אור? אנחנו נרדוף אחריו עד הקוטב הצפוני. ברגע שאדם מרגיש אור, ככה יצאו ממצרים. הערת שכינה הייתה בעמוד האש בלילה ובעמוד הענן ביום. הייתה הערת שכינה. מה עם ישראל רצה לעשות? רק להידבק בשכינה. כשהשכינה מהירה, מי רוצה משהו אחר? אין שום זה, אין שום שערי תומה, כלום. אין מציאות, רק רוצים להידבק בזה, בכל הכוח. אבל אז, זה כתוב הרבה, אז למעשה הקדוש ברוך הוא כביכול עובד את עצמו. כי זה לא אנחנו עובדים אותו. מה המהות של העבודה? המהות של העבודה זה בזמן הרשימו. בזמן שאנחנו זוכרים שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא מרגישים את זה. ברגע שאנחנו לא מרגישים את זה, מיד מתחיל היצרה לשלוח את החיצים שלו. בוא זה, תזכור, יש לי חוויות, יש לי אירועים, יש לי שמחה לתת לך, יש לי אור לתת לך. ופה להתנגד לו, ולא ללכת אחריו, זה עיקר התשובה בזמנים האלה. עכשיו נראה עוד נקודה בעניין של פסח, נושא מאוד מעניין. בקורבן פסח זה היה אחד הקורבנות הכי גבוהים. כתוב שעם ישראל, זה האכילה של קורבן פסח, דברים עצומים ונוראים, מה שעם ישראל הרגיש. יש הלכה, לכל קורבן יש את המקום שבו מותר לאכול אותו. כמו שאנחנו אומרים בזה, זהו מקומם של זבחים. אז קודשי קודשים, רק הכהנים אוכלים, ורק בעזרת הכהנים.
איך אומרים במשנה? לפנים מן הקלעים אנחנו, נכון? ונאכלים לפנים מן הקלעים וזכר כהונה בכל מאכל ליום ולילה עד חצות. נשים לב, האכילה מאוד מוגבלת. זאת אומרת, קודם כל היא מוגבלת במקום. רק לפנים מן הקלעים זה הכוונה עזרת הכהנים. רק בעזרת הכהנים מותר לאכול את זה. היא מוגבלת בזמן. עד חצות לילה מותר לאכול את זה, וזה מצווה גדולה מאוד. אם אדם אוכל את זה אחרי חצות לילה, זה איסור מאוד חמור, זה נקרא נותר, זה איסור מאוד חמור. וגם, שימו לב, עוד צמצום, רק הכהנים אוכלים את זה. קודשים קלים, כבר זה נפתח קצת. כל אדם יכול לאכול את זה בכל ירושלים. אבל אם אדם מוציא את הקודשים קלים מחוץ לחומות ירושלים, זה איסור קראת. אדם אוכל את זה אחרי זמנו, זה איסורי דורייתא מאוד חמורים. לשים לב, התורה הגבילה את האכילה. ההגבלה הזאת, זה כתוב שזה מגלה את גודל התיקונים וגודל המצווה שהיה באכילת הקודשים. אז יש לנו את ירושלים בקודשים קלים, יש בקודשי קודשים את בית המקדש. יש חידוש מאוד גדול בעניין של קורבן פסח. קורבן פסח, איפה אוכלים אותו? בכל בית בירושלים, נכון? כל בית של יושב. אבל ברגע שקבעו לאכול אותו בחדר מסוים, נניח שאנחנו מחליטים זה החדר, והביאו את הקורבן פסח, ליל הסדר, בירושלים הבאנו את הקורבן פסח. ברגע שנכנס לחדר הזה וקבענו שזה פה, מה הדין? אסור להוציא את זה מחוץ אסור להוציא את זה פה, למסדרון אסור להוציא את זה. איזה הלכה חמורה. ואז אדם החליטו עכשיו יותר נוח לנו לאכול בחדר השני. אי אפשר. אז אם הוא כבר נכנס, לתפס את מקומו, אסור לאכול את זה בזה, מחוץ למקומו. טוב, הקורבן פסח, כל חדר, לא רק חדר, למשל היה אולם גדול, עשו מחיצות וכמה חבורות, כמה קבוצות עם קורבן פסח, מהמחיצות שלו אסור להוציא אותו. זו איזו מחיצה בגובה מטר של בד מסביב, אסור להוציא אותו מחוץ למחיצה. אחד הנקודות זה חידושים מאוד גדולים בעניין של קורבן פסח. אחד הנקודות הוא איפה שהיו אוכלים את הקורבן פסח, שם היה הערה של בית המקדש. זאת אומרת, המחיצות של החדר היה מתגלה שם הערה של בית המקדש, כמו קודשי קודשים נאכלים לפנים לקלעים. כל כך גבוה היה הנקודה הזאת. באמת תמיד אנחנו מזכירים את זה, שהגמרא במסכת פסחים כותבת ששנה אחת אגריפס המלך רצה לדעת כמה יהודים עלו לירושלים באותו שנה. אז, אבל אסור למנות את עם ישראל, אז מה הוא עשה, אגריפס המלך? אגריפס המלך אמר לכהנים, תספרו כמה קורבנות פסח הביאו, דרך הכליות, שמו בצד כליות וספרו אותם, את הכליות. באותו שנה כתוב שהיה 1,200,000 קורבנות פסח. אז הגמרא מיד אומרת, היה שם בפסחים, אתה יודע איך מפעילים את זה? אז הגמרא אומרת שעל כל קורבן פסח היה מינימום 10 אנשים. מדוע? כדי שלא יהיה נותר וסתם ילך לאיבוד. אז היו נמנים על כל, לפחות 10 אנשים על כל קורבן פסח. זאת אומרת שבאותה שנה, הגמרא קוראת לזה פסח מעובים, מעובים, הגמרא מרובים. באותו שנה היה בירושלים 12 מיליון איש, לפחות, פשוט אפילו יותר. עכשיו, מה היה הגודל של ירושלים? קצת יותר גדול מהעיר עתיקה היום. 12 מיליון איש בירושלים. היה 1,200,000 מנגלים, בתוך ירושלים, בליל הסדר. לא, כתוב, הגמרא אומרת, לא היה פינה בירושלים שלא היה מנגל שם. יותר מיום הזה. אנחנו אמרנו
הרי יום עצמאות זה אחרי פסח, נכון? עכשיו כולם עושים מנגלים. למה? מה אתם? מה העניין שהתבייתו על מנגלים? זה הגעגועים לקורבן פסח. זה הרשימו של הקורבן פסח, מתגעגעים לקורבן פסח, אז אין לנו פסח, הולכים לעשות מנגלים בזה, ביערות, הבחירה הזאת. אז הקורבן פסח היה עניין גדול מאוד. גם אחד ההלכות של קורבן פסח זה לצלות אותו שלם, את הקורבן פסח. יש שאלה, יש הרי חלק גיד בבהמה שאסור לנו לאכול אותו, גיד הנשה. אמרנו, זו המצווה השלישית בתרי"ג מצוות. המלאך נגע בגיד של יעקב אבינו, בגיד הנשה של יעקב אבינו, אז כתוב, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. עכשיו, כשאנחנו צולים את הקורבן פסח, מה הדין של גיד הנשה? צריך להוציא אותו, לא צריך להוציא אותו. בשעה שאנחנו צולים אותו. מצד אחד יש דין שצריך לצלות את קורבן פסח, לאכול אותו שלם. מצד שני, אסור לנו לאכול אותו. אז מה עושים עם גיד הנשה? הרמב״ם בהלכות קורבן פסח כותב, אוכלים את הקורבן פסח, צולים את הקורבן פסח עם גיד הנשה. ואחר כך, אחרי שצולים אותו, אז חותכים את גיד הנשה וזורקים אותו. אבל לצלות צולים אותו עם גיד הנשה. הרייבד, בעל ההשגות הידוע על הרמב״ם, כותב ככה, זה הלשון שלו, הוא אומר, חי ראשי, אם אסכה לאכול קורבן פסח ויביא לפניי את קורבן פסח שהוא צלה אותו עם גיד הנשה, אכבוט אותו על הקרקע לפניו, אני אזרוק לו את הקורבן פסח הזה. ככה הרייבד כותב על הרמב״ם. אז זאת אומרת שיש פה מחלוקת בין הרמב״ם לרייבד, אם צולים את הקורבן פסח עם גיד הנשה. באמת, לכאורה זה קושי על הרמב״ם. איך צולים? אם זה חלק אסור, ומתי מותר לנו לצלות לבשל עם חלק אסור? דבר ידוע שאסור לנו לצלות את זה. הכסף משנה, זה מרן, רבי יוסף קארו, הוא עונה למגן על הרמב״ם. ידוע, בהרבה השגות של הרייבד. אז הכסף משנה כותב, למה הרמב״ם התיר לצלות את זה עם הגיד הנשה? אומר, הכסף משנה אומר, כתוב בגמרא במסכת פסחים שגיד הנשה אין לו טעם, אין בו טעם. אז סביב גיד הנשה יש שומן, בשומן הזה יש טעם. אז הגמרא אומרת ככה, גיד הנשה אין בו טעם, השומן ישראל קדושים לא אוכלים אותו. זאת אומרת, מה אנחנו מדייקים מהלשון הזאת, ישראל קדושים לא אוכלים אותו? זאת אומרת שאנחנו מדייקים מפה, הוא לא אסור מהתורה. רק עם ישראל קיבל על עצמו להחמיר, לא לאכול אותו. כי אם הוא אסור מהתורה, לא אומרים ישראל קדושים לא אוכלים אותו. לא אומרים, ישראל מצווים לא לאכול אותו. קדושים לא לאכול אותו, זאת אומרת שהוא כן מותר. רק שעם ישראל החמיר על עצמו לא לאכול. אומר הכסף משנה, מכיוון שהגיד עצמו לא נותן טעם, דבר, גם דבר שהוא אסור, אבל הוא לא נותן טעם, הוא לא אוסר טעם, דבר שהוא לא נותן טעם, מאכל אסור שלא נותן טעם, נפל לתבשיל. אסור לנו לאכול את התבשיל הזה? מותר לנו, למה? כי כל האיסור של המאכלים זה שהוא נותן טעם, הוא לא נותן טעם, אין בזה איסור. ואז אומר הכסף משנה, ובשומן הוא מותר מהתורה, לכן הרמב״ם אמר שצריך לצלות את זה עם הגיד הנשה. זה ככה הכסף משנה מסביר. בני שכר מקשה פה קושייה על הרמב״ם ועל הכסף משנה. מקשה קושייה ומתרץ אותה. הוא אומר, הסברת באמת למה מהתורה אין בעיה. באמת נכון, בגלל שזה לא נותן טעם, דבר שלא נותן טעם, מותר לבשל אותו, אם הוא מתבשל, אם האכל מותר, הוא לא אוסר אותו. נכון. אומר, הוא שואל לבני שכר, אבל מי מתיר את זה לעשות את זה לכתחילה? יש לי פה מאכל אסור שהוא לא נותן טעם, מותר לי להכניס אותו לתוך התפשיל שלי? אסור לי להכניס אותו לתוך התפשיל שלי. אז נכון שזה לא אוסר, נכון, אתה צודק שזה לא אוסר, אבל לכתחילה למה אתה בכלל התארת לעשות את זה? אז אומר הבני שכר, אומר תירוץ נפלא מאוד, עדיין על פי הפשט של הדברים, אומר תירוץ נפלא מאוד. אומר, עם ישראל שעשו את הפסח הראשון במצרים, הם צלו אותו עם גיד הנשה או לא צלו אותו עם גיד הנשה? מה היה במצרים? מה? היה נהיה את זה מיעקב. מה אתה נעלם? הם אומרים שזה היה כבר מיעקב אבינו. מה?
אז למעשה, זה מחלוקת במשנה במסכת חולין. תנא קמא אומר, זה היה מימות יעקב אבינו. חכמים אומרים, לא, זה היה ממתן תורה. רק התורה מספרת לנו את הסיפור שהיה. אבל באמת, מתי עם ישראל נאסר עליהם לאכול? במתן תורה. זה מחלוקת תנא קמא וחכמים במשנה במסכת חולין. אומר רבני שכר, הלכה כמו מי? כמו תנא קמא, כמו חכמים? רבים ויחיד, הלכה כרבים. זאת אומרת שאנחנו נצטוונו על איסור אכילת גיל הנשה רק במתן תורה. אז אומר בני יששכר, אז במצרים אכלו עם גיל הנשה או לא אכלו עם גיל הנשה? למה אולי, מאיפה אנחנו יודעים, אולי הוציאו את גיל הנשה? אז אומר בני יששכר, ודאי שלא הוציאו. למה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה לצלות אותו שלם. אסור היה להם להוציא את גיד הנשה. במצרים אסור היה להם להוציא את גיד הנשה. עוד לא היה איסור גיד הנשה. הם היו חייבים לצלות אותו עם גיד הנשה. כתוב, יש ברייתא במסכת פסחים, מה ההבדלים בין קורבן מצרים, פסח מצרים לפסח דורות. יש כמה הבדלים. לדוגמה, במצרים עוד לא היה איסור לבאר את החמץ. הם צלו את קורבן פסח במצרים עם חמץ בבית. כשעוד לא היה, עדיין לא היה איסור חמץ, לבאר את החמץ. ויש עוד כמה הבדלים בין פסח מצרים לפסח דורות. לא כתוב שאחד ההבדלים שפסח מצרים עשו אותו עם גיד הנשה ובמשך הדורות עשו אותו בלי גיד הנשה. זה לא כתוב בברייתא. מכאן אומר הבני שכר, זה היסוד של הרמב״ם ללמוד. כי אם לא כתוב את זה, זאת אומרת לעניין גיד הנשה כמו במצרים ככה בדורות, כך עשו את זה גם בדורות. ממילא הרמב״ם למד מפה שצריך לצלות את גיד הנשה, את קורבן פסח עם גיד הנשה. זה היסוד קצת על פי הפשט של הדברים. אבל בעומק הדברים, בפנימיות של הדברים, מה זה העניין של האיסור של גיד הנשה? אז רבנו ארי כותב על זה דברים מאוד עמוקים על העניין של גיד הנשה. הוא אומר, הרי מה נאסר לנו לאכול? וגם להקריב קורבן, גם לאכול, אסור לנו לאכול את גיד הנשה, וגם לא להקריב את גיד הנשה בקורבנות. אסור לנו להקריב את זה. אומר, מסביר, רבנו ארי כותב, שבשעה שהמלאך נאבק עם יעקב ונגע בגיד הנשה, הוא פגם רוחני בבירור הנפש הבהמית. כיוון שכל האיסור הוא בעצם בבהמה, אסור לנו לאכול את גיד הנשה בבהמה, וידוע שעניין של הקורבנות והאכילה של הקורבנות, של בכלל הבהמה, זה תיקון של הנפש הבהמית. בנגיעה, בעצם הנגיעה שהמלאך נגע בגיד הנשה, יש בחינה רוחנית שאי אפשר לעסוק בתיקונה, רק שיבוא משיח צדקנו. עד אז אנחנו לא יכולים לתקן אותה. המידה הזאת, רבנו ארי מסביר, זה נקרא מידת ההוד. את מידת ההוד אנחנו לא יכולים לתקן עד שלא יבוא משיח צדקנו. מה זה מידת ההוד? רבנו ארי כותב בכמה מקומות שעיקר התיקון, עיקר העבודה ועיקר הגאולה תלויה בתיקון מידת ההוד. עכשיו, מה זה אומר הלכה למעשה? מה יש לנו לתקן במידת ההוד? איזה בחינה יש לנו לתקן בהלכה למעשה? רבנו ארי כותב שיש הרבה סודות, הרבה חידושים, אבל אנחנו רוצים לדעת הלכה למעשה. מה אנחנו יכולים לעשות? מה? אז תראו נראה את זה. אז למעשה, הוא אומר, עיקר הגלות וחורבן בית המקדש זה פגם ההוד, ועיקר הגאולה תלויה בתיקון מידת ההוד. במגילת איכה כתוב דבה כל היום, על השכינה, כתוב דבה כל היום. רבנו ארי אומר, זה ההיפוך אותיות של ההוד, זה הפגם שהמלאך עשה במידת ההוד. העבודה שלנו זה לתקן את זה. כתוב בספרים שיש כמה וכמה בחינות בעניין של תיקון ההוד. העבודה הלכה למעשה. הנקודה הראשונה זה כמו שאמרת, זה למעשה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. הדבה כל היום, שזה נמשך מהפגם, זה הוליד בתוכנו התמרמרות כלפי המצב שבו אנחנו נמצאים. תשימו לב, רוב בני אדם תמיד, אם בן אדם, ברוך השם, זוכה להתקרב לרבנו קצת לדעת האמיתית, אז הוא יודע להפוך את זה. אבל רוב בני אדם, שתשאל אותם
מה שלומך, מה עבר עליך, ישר, דבר ראשון מה הוא יגיד לך, את הדברים הלא טובים שקורים לו. זאת אומרת, את מה שעובר אלינו לא נעים ולא טוב, ישר אנחנו מרגישים את זה. זה כל הזמן מורגש בתוכנו, מוצף בתוכנו. כל הדברים הטובים זה מובן מאליו. לא צריך עכשיו להתבונן בדברים הטובים שקורים לנו. המצווה שלנו זה להתבונן בדברים הלא טובים שיש לנו ולהיות עצובים, להתמרמר. זה הצעת הסמך מהם, כן? זה הפגם הראשון של ההוד. זה אנחנו צריכים לתקן. הנקודה של הקלקול הוא, אין חיות ושמחה בלב להודות לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם אדם ששמע או קרא כמה ספרים של הרב שלום ארוש, קיבל פטישים בראש, צריך להודות לשם, צריך להודות לשם. ליקוטי הלכות, צריך להודות לשם. ברוך השם, קיבלנו. זה גם דבר גדול, קיבלנו את זה. אדם הולך להתבודדות, אוסף תפילה, אומר, אני רוצה באמת לעבוד, להודות לקדוש ברוך הוא. ברובה דרובה של המקרים, אחרי 3-4 דקות, אדם בא ואומר, אמרתי תודה. ומה עכשיו? עוד פעם אני אגיד תודה? שבב, אני אחזור, תגיד לי מה התקנה, להגיד 100 פעמים תודה? מה יש לעשות כל כך הרבה פעמים? נשמעת כל חי. אז הנקודה שאין לנו, אנחנו מרגישים שאין לנו חיות ושמחה בלב, אין לנו הערה בלב להגיד תודה. באמת, מה המצב השלם שיהיה לעתיד לבוא? אמרת נכון, נשמעת כל חי. איך אנחנו? אין לנו מספיקים להודות. אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלב, אין אנחנו מספיקים להודות. זאת אומרת, בעולם התיקון, 24 שעות ביממה לא יספיק לנו להודות לקדוש ברוך הוא. זה יהיה עם הרגשה כזאת, עם כזה חיות ושמחה, אנחנו לא נרצה להפסיק להגיד תודה. היום אנחנו רואים, אדם בא ואומר 3-4 פעמים תודה, ובסדר, בעולם, זה אמרתי לך תודה, מה, אתה רוצה שאנחנו עוד פעם ועוד פעם, מה, זה טוקי להגיד את זה עוד פעם ועוד פעם, למה? כי אין הערה בלב את החיות והשמחה. זה נמשך מהנגיעה של המלאך, זה הפגם הראשון של ההוד. העבודה שלנו על הנקודה הזאת זה להתאמץ בהתבוננות, בתפילה, במחשבה, בשיחות חברים, כל הזמן לחבר את עצמנו, לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לחבר את הלב שלנו עם הטוב שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ובאמת, לפי האמת, אין סוף טוב יש לכל אחד מאיתנו. ובאמת גם הצמצומים הם לטובה. כמה קליפות, כמה יצר רע, זה מנסר מתוכנו ומרחיק מתוכנו, כל הבחינות האלה. אבל זה, בוא נגיד שזה עוד מדרגה. קודם כל, קצת להאיר בלב, קצת לחיות בלב את הטובות שיש לנו. ברוך השם. קודם כל, אנחנו לא הומלסים, ארבע קירות יש, אדם נשוי, בראש שלו יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו מה לאכול. מה, זה מובן מאליו? אנחנו מרגישים על כל זה שזה מובן מאליו, לא צריך להגיד תודה על הדברים האלה. אבל העבודה שלנו זה הפוך, זה כן להתבונן בטובות ובחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, והמעלה הגדולה, אם זוכים, להרגיש שמחה בלב מזה. זה מעלה מאוד מאוד גדולה, להרגיש שמחה והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא נותן לנו. צריך לדעת, אדם צריך להבין, זה לא מובן מאליו הדברים האלה. לכן שיבוא משיח, אז בשנים הראשונות נביא חטאות, אשמות, עולות, שער הקורבנות, כל מה שלא הבאנו, על כל מה שעשינו, נביא את זה עכשיו. אדם לא צריך לפחד, הוא לא צריך את כל העבירות שלו, על כל אחד להביא איזה קורבן, כי אחרת לא, אין מספיק כבשים בכדור הארץ, או לאדם מיוחדת של כבשים כדי להביא את זה. אבל כתוב, הכל זה ייקרא בעלם אחד, שאדם בעלם אחד, יש לך עלמה אחת, תביא קורבן חטאת, רק לעשות תשובה עם הקורבן הזה. נביא קורבן, בשלב מסוים, בעזרת השם, לא יהיה חטאים יותר, לא יהיה אבונות, לא יהיה פשעים, אין קורבנות להביא. על זה, מה חזל אומרים? עתידים כל הקורבנות להתבטל, קורבן תודה לא יתבטל. לכאורה, למה לא יתבטל? מה הסיבה העמוקה שקורבן תודה לא יתבטל? מכיוון שאחרי שכבר, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ימחל לנו על כל החטאים, על כל האבונות, על כל הפשעים, עדיין יש לנו תיקון אחד לעשות. מה זה? התודה. זאת אומרת, לכן אנחנו מביאים עדיין קורבן תודה. אמרנו, בזמן הזה, בעזרת השם, כולם ילכו להתבודד. היום לא כולם הולכים להתבודד, אבל כשיבוא משיח, יתחיל לגלות את האור של ההתבודדות, לא יהיה יהודי שלא יתבודד. ההתבודדות תהיה בשמחה, בהארה עצומה.
וכל אדם יש שיווק מחירה של כיסאות מתקפלות מאוד קלות, כל אדם יהיה לו פקל קבוע, כיסא מתקפל, וכל אחד יהיה מקום בשדה, בים, במדבר, לא משנה איפה, פעם ביום הוא בא ופותח את הכיסא, יושב לפחות שעה. אנחנו נרצה יותר, אנחנו נאבק על זה שיש זכויות מיוחדות להתבודד יותר בשעה, לא יספיק לנו שעה. ואז האדם יתחיל לעשות תשובה. אבל על מה תשובה? זהו, נגמרו החטאים, הכל זה נגמר. על מה תשובה? יראו לאדם משמיים את כל הגלגולים שלו, יראו לו, אתה רואה, זוכר? יראו לו, אתה רואה, לפני 1500 שנה היית בגלגול כזה וכזה, והיה לך איזה צמצום, אמרת איזה צמצום, והיית עצוב. ואדם יישב על הכיסא ויתמלא בבושה, איך הייתי עצוב באהבה שהיה לפני 1500 שנה. למה? פתאום הוא יראה את כל החסדים, את כל הטובות שנעשו לו על ידי הצמצום הזה. זה לא יתבטל קורבן תודה. על זה אנחנו נעשה, מה יישאר לנו לעשות? תשובה על העניין של התודה. אבל הוא באמת, זה מלחמה גדולה מאוד. זה נקודה אחת בגיד הנשה. יש עוד שתי נקודות, זה מובא בספרים, אבני שכר מחדד עוד שתי נקודות, מה שהוא אומר, מכיוון שחזל קוראים לממון, הביטחון של האדם, זה נקרא בסוד הרגלים. היקום אשר לרגליהם, זהו ממונו של אדם שמעמיד אותו על רגליו. שאדם יש לו ממון, אז יש לו ביטחון, הוא מרגיש יותר טוב. הנגיעה של המלאך, היא קודם כל גרמה לאלה שרוצים להתחזק ברוחניות, שתמיד יהיה להם קשיים בפרנסה, זה חוץ במקרים נדירים. ועוד דבר שזה הוליד באדם, חוסר ביטחון בקדוש ברוך הוא בענייני הממון. לכן יש לנו ניסיון, אם אדם מתבונן, יש לנו ניסיון מאוד גדול בנקודה הזאת. והגמרא אומרת, ואי אפשר לקפוץ מדרגות. אי אפשר לקפוץ מדרגות, כי אם אדם לא אוחז במדרגה הזאת, אז הוא ייפול. זה רבי ישמעאל ורבי שמעון. רבים ניסו לעשות כרבי שמעון ולא הצליחו, שהוא אמר לא לעשות השתדלות. רבים עשו כרבי ישמעאל והצליחו, שרבי ישמעאל אמר לעשות השתדלות. הגמרא אומרת את זה. אבל על כל פנים, מה שנולד בתוכנו, החוסר הרגשה של ביטחון, באמונה בקדוש ברוך שהוא זן ומפרנס לכל, זה גם כן נגיעה של גיד הנשה. עוד נקודה של גיד הנשה. אחד העצות לזה, זה קודם כל להתפלל לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לפתוח בך. כפשוטו, להגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי, אני לא בוטח בך, אני לא מרגיש ביטחון שלם בך שאתה מחר תדאג לי. אבל תיזכר שמהרגע שנולדת עד עכשיו, לא היה יום אחד בחיים שלא דאגו לך. כן, נכון, זה נכון, אבל לא יודע מה יהיה לך, אולי זה משהו חדש יתעורר בעולם. אז לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי להאמין בך שאתה תמיד תדאג לי. זה נקודה אחת. דבר נוסף זה, טוב לכוון בברכת המזון. ברכת המזון היא מסוגלת, גם היא נותן, זה גם כתוב, שזה גם ברכה בפרנסה, אבל היא ברכה גם בביטחון בפרנסה. ואתה זן ומפרנס לכל, אז זה עוזר, זה מאיר בתוכנו את העניין של הביטחון בעניין הממוני. דבר נוסף, כתוב שהנגיעה הולידה ענפים של עבודה זרה בתוכנו. מה זה הענפים של העבודה זרה בתוכנו? איך זה בא לידי ביטוי? זה שאנחנו מאמינים בכוחות ובמצויות של העולם הזה, של העולם הטבעי. אנחנו מאמינים בהם, וצריך לראות, זאת אומרת, הרבה יותר, הרבה פעמים מבחינת הלב, בשכל ישאלו אותך במי אתה בוטח, זאת אומרת, אין עוד מלבדו. אדם ברוך השם, אדם מאמין. תגיד, מה זאת אומרת? אין עוד מלבדו. מי שומר עלינו? ברוך העולם. אבל בלב, מבחינת ההרגשות, הדקות, הנסתעות שבתוך הלב שלנו, במי אנחנו מאמינים יותר? להגיד, נשים את התשובה, את השאלה בצורה פתוחה. בורא עולם או בצהל? על המשקל פה יש פה את הקדוש ברוך הוא ואת ביבי נתניהו. במי אני בוטח יותר? עכשיו, אדם שכלית יגיד, אז ברור שאני בוטח בקדוש ברוך הוא יותר. אבל צריך לראות, לזהות בתוכנו, כמה אנחנו בוטחים בעצם כוחי ועוצם ידי, או כוחה ועוצם ידם של צה"ל, וכן הלאה. זה בירור לא קל. זה בירור לא קל
לבטל את הביטחון והסמיכות דעת שיש לנו למעשה שאנחנו מאמינים בעניין של חיצוניות העולמות וחיצוניות הבריאה. גם זה נמשך מאיסור גיד הנשה, מאכילת גיד הנשה. זה מה שקרה ליוסף? מה? זה מה שקרה ליוסף הצדיק? גם במצרים לפני יוסף היה משהו אחר בזמן יוסף, לא כן, אבל זה נכון, אבל מה שנדע שאצל יוסף זה היה בדקי דקות, כי היה במדרגה כל כך גבוהה יוסף, שזה בדקי דקות קרה לו הדבר הזה. זה לא כמו כן, אצל יוסף זה היה לו איזו טעות מסוימת בזה והוא תיקן את זה. אבל הלכה למעשה לזהות בתוכנו שאנחנו בעצם בוטחים במציאויות של העולם הזה יותר מאשר אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, מצד הלב. אני יודע שבשכל כל אדם מאמין יגיד, מה זאת אומרת, אין עוד מלבדו, אני בוטח בו. רבנו אומר שאחד מתהליכי הגאולה זה שהדוקטורים יפלו. מה זאת אומרת? מה, צריך להפיל אותם, את הדוקטורים? מה ירידת אדמה? מה הנקודה שיפלו הדוקטורים? רבנו מתכוון, ייפול הביטחון בדוקטורים. ואז אנחנו נבין שבעצם זה, אם הקדוש ברוך הוא לא מסייע, אז שום דבר לא יכול לסייע לנו. כן, אז זהו, אז בנקודה הזאת באמת צריך גם לכוון באשר יצר. זה הכוונות בתפילות. זאת אומרת, למעשה כך, הנקודה, הענפים של העבודה הזרה בתוכנו, זה בשכל, אנחנו נגיד, אין עוד מלבדו, הוא בא לקוחות כולם, והכל תלוי בו. פה, הענפים של העבודה זרה, זה הרגשות הדקות בלב שאנחנו לא בוטחים בו. ואת זה, מה עושים כנגד זה? איך מתקנים את זה? זה מאוד חזק בלב שלנו. בנקודות האלה זה מאוד מאוד חזק בלב שלנו. העבודה הזו על זה, זה לזהות שיש לי את החיסרון באמונה בו. ולבקש מהקדוש ברוך הוא, אחרי שאנחנו מזהים, לבקש מהקדוש ברוך הוא, תראה, בור העולם, אני לא מאמין בך בנקודה הזאת, בלב, מבחינת הלב, חסר לי אמונה בך, תעזור לי להעיר את זה, וזה תיקון הענפים, הענפים של העבודה הזרה שבתוכנו. הבני שרה מסביר שזה היה מעניין, כל שלוש נקודות האלה, העניין של פגם ההודעה, והחוסר ביטחון בנושא הממון, הביטחון שאנחנו מרגישים בעולם הזה, הכל נמשך מהנגיעה של הסמך מם שנגע בגיד הנשה של יעקב אבינו. משם זה נמשך. עכשיו, הבני שכר מסביר, זה הגיע למקומות כל כך עמוקים בתוך האדם, לכן אסור לנו לאכול את גיד הנשה. איסור אכילת גיד הנשה זה אל תבררו עד הסוף, כי אתם לא יכולים לברר את זה. זה הנקודה שאסור לאכול את גיד הנשה. כי כל האכילה של הבהמה זה האכילה של תיקון הנפש הבהמית. בנקודה הזאת אי אפשר לתקן את הנפש הבהמית, לכן אסור לאכול. על זה, זה למעשה היסוד של המחלוקת בין הרמב״ם לרייבד. הרמב״ם כותב, כמו שאמרנו קודם, שצולים את קורבן פסח עם גיד הנשה, אחר כך זורקים אותו, אבל צולים אותו עם. ואילו הרייבד שאומר אסור לאכול אותו, מה בפנימיות, אמרנו קודם את הפשט של המחלוקת בפנימיות, מה המחלוקת ביניהם בפנימיות? הרמב״ם, הסברה של הרמב״ם זה, בליל הסדר, ליל יציאת מצרים, מתגלה הערה רוחנית כל כך גדולה, שלא לפי המדרגות, זה מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, שאנחנו לא חוששים מנתינת טעם או מצליה של קורבן לפסח עם גיד הנשה. למה? כי האור של הליל הסדר יתקן את זה. זה הייתה הסברה של הרמב״ם. לעומת זה הרייבד אומר, התורה אסרה, אסרה, אל תתעסק עם זה. זה אולי קצת חסידות וליטאים קצת בנקודה הזאת. אבל על כל פנים העבודה שלנו בבחינה הזאת של, זה למעשה תיקון הנגיעה של המלאך בגיד הנשה של יעקב אבינו. זה מה שאמרנו, זה תיקון ההוד, זה בשלוש נקודות האלה, תיקון מידת ההודעה. ותיקון מידת ההודעה זה לא רק, כמו שאמרנו קודם, זה לא רק לבוא להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, זה להתחבר בלב עם החסדים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, כי זה לא מובן מאליו. כל מה שיש לנו זה לא מובן מאליו.
עד רבה, אם אדם יעשה חשבון נפש והתבודנות והתבודדות טובה, אז הוא יראה ש... אז הוא יגיע לפליה, למה הקדוש ברוך הוא בכלל נתן לי את כל הדברים שהוא נותן לי. אז הוא אומר, אני באמת לא הייתי נותן לזה, לא הייתי נותן לאחד כמוני כאלה מתנות גדולות. הנקודה להעיר בתוך הלב את ה... לשמוח מהחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. זה תיקון, רבנו ארי כותב שכמעט כל העניין של בירור הגלות עומד על הנקודה הזאת. הנקודה השנייה אמרנו זה העבודה על ביטחון, ביטחון בפרנסה, והנקודה השלישית זה לבטל וללחם במה שאנחנו בוטחים בעולם הזה, ולזהות, לזהות שאנחנו בוטחים בעולם הזה ולא בוטחים בו. עכשיו שיש מורות כאלה, במי, ברור שם יש לנו תורות, אבל כמה אנחנו זה בוטחים יותר בכוחות הטבעיים שיצילו אותנו ממלחמות, ממאורעות, ופחות מהקדוש ברוך הוא. אז התיקון של זה, זה הפוך, לזהות את זה, לזהות שאני לא, אני בוטח בגשמיות ולא בוטח בקדוש ברוך הוא, בלב, מצד מדרגת הלב, מצד הרגשה הפנימית, וכשמזהים את זה, לבקש על בקשה על הנקודה הזאת. נגיד נקודה, עוד נקודה קצרה, יש לה לבני שכר, יש מהלך מאוד מאוד יפה בענייני פסח, הוא קורא לזה טיול בפרדס. זה 13 סוגיות שונות מגמרא ומראשונים, אנחנו אמרנו אחד מהם, המחלוקת בין הרמב״ם לרייבד בגיד הנשה, זה אחד מהסוגיות, ועל כל סוגיה הוא עושה טיול בפרדס. מה הכוונה טיול בפרדס? פשט, רמז, דרש, סוד. על כל סוגיה הוא לוקח, הוא מסביר את הפשט, את הרמז, את הדרש ואת הסוד של כל סוגיה. ראינו נקודה מעניינת שהוא כותב שם, יש מחלוקת בגמרא, שלמעשה זה נפקמינה גם להלכה למעשה, עד איזה שעה היה מותר לאכול את קורבן פסח, שהיה בית המקדש, שהיה קורבן פסח. למה אתה אומר את זה? כתוב בסידור. והפסח נאכל, הפסח אינו נאכל אלא בלילה, ואינו נאכל אלא עד חצות, נכון? אז אתה אומר, יש משנה סתם, סתם זה כמובן שלא נאמר בשם מי, שהפסח נאכל עד חצות. למעשה, בגמרא מובא שזה מחלוקת. יש מחלוקת גדולה בדבר הזה, ותראו נגיד את המחלוקת, אבל יש נפקמינה מהמחלוקת הזאת גם אלינו. עכשיו, לגבי מה? לגבי עד מתי מותר לנו לאכול את המצה. האם לפי... אני אומר, יש בזה עריכות בפוסקים, אבל בפשטות, אם ההלכה שמותר לאכול את קורבן פסח עד חצות, אז גם את המצה שהיא כנגד קורבן פסח, האפיקומן צריך לאכול אותה עד חצות. באמת הרבה סוברים ככה, יש בזה מחלוקת, אבל הרבה סוברים ככה, וזה גם הלכה למעשה. אבל למעשה בגמרא מובא שיש מחלוקת בין שני תנאים, רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא. רבי אלעזר בן עזריה אומר, הפסח לא נאכל אלא עד חצות, וזה הדעה שאמרת, וזהו מקומם של זבחים. לעומת זה, רבי עקיבא אומר שהפסח נאכל עד עלות השחר. אז יש שם, כמובן יש בזה פלפול, סוגיה שלמה, כתוב, ואכלו בלילה הוא את הפסח, בלילה. אז אמר רבי אלעזר בן עזריה אומר, עד חצות. אז רבי אלעזר בן עזריה מדייק מכמה דיוקים שבלילה ההוא זה הכוונה עד חצות הלילה. אז רבי עקיבא אומר לא, זה עד עלות השחר. זה המחלוקת בין רבי אלעזר. הכלל הוא שיש מחלוקת בין רבי עקיבא לתנה, כמו מי ההלכה. הלכה כרבי עקיבא מחברו. זאת אומרת, אחד שחולק על רבי עקיבא, אז הלכה כרבי עקיבא. אבל פה יש כאלה שרוצים להגיד, מהראשונים, שצריך להיות הלכה כרבי אלעזר בן עזריה. למה? כי סתם משנה כרבי אלעזר בן עזריה, והלכה כסתם משנה. אבל באמת, זה לא מדויק. כי יש במסכת מגילה, משנה שאומרת, המצוות שנוהגות בלילה, נוהגות כל הלילה. שם הגמרא מדייקת כל הלילה, מה זה נוהגות, מה בא לרבות כל הלילה, מילה כל בא לרבות, מה בא לרבות? קורבן פסח שנאכל כל הלילה. ואז כמו מי המשנה במסכת מגילה? כמו רבי עקיבא. אז בפשטות המחלוקת בין רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא צריך להיות הלכה כמו רבי עקיבא. באמת רוב הראשונים פוסקים הלכה כמו רבי עקיבא, שפסח נאכל כל הלילה, דמי שחר. אבני שחר, הוא אומר,
לכל כל מחלוקת בין התנאים יש שורש רוחני שמשם, שזה הפנימיות של המחלוקת. זה הוא מביא את זה בשם רבנו ארי. רבנו ארי כותב שכל המחלוקות של התנאים זה מצד השורש הרוחני שלהם. זה לא איזה עניין שכלי בלבד, אלא זה מנשמתם נובע הדעה שלהם. אז הוא שואל פה לגבי המחלוקת של רבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה, אומר, מה השורש של המחלוקת? אומר דבר נפלא מאוד. כדי להסביר קצת את המהלך של בני שכר, שיש לזה גם נפקמינה לכמה דברים, יש מובא בשאר הכוונות של רבנו ארי, מובא שהלילה מתחלק כידוע לשתיים, עד חצות ומחצות עד הבוקר. ואנחנו יודעים שמחצות יש עת רצון, זמן מסוגל לקבל התפילות, לכן אומרים אז תיקון חצות, סליחות וכן הלאה, דבר ידוע הדבר הזה. מה? באמונתך בלילות. כן. עכשיו, מאיפה, למה בעצם מצד הפנימיות, למה מחצות לילה זה עת רצון? מה גורם לזה? אז רבנו ארי מסביר שכאשר יש איחוד של הקדוש ברוך הוא עם השכינה, כאשר יש איחוד זה נקרא פנים בפנים, זה אור יום. כאשר אין איחוד זה אור לילה. זה למעשה זה בשורש ההבדל בין יום ולילה, אם יש איחוד פנים בפנים או אין איחוד פנים בפנים. מה זה איחוד אנחנו לא מבינים, רק אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מאיר לשכינה אור שנקרא פנים, אז בעולם שלנו זה יום. כשהוא לא מאיר לה את האור הזה, אז בעולם שלנו זה לילה. זה המשביר הבן נוערי. ובשכינה יש שתי מדרגות, הרבה להאריך בזה, אבל בקצרה יש שתי מדרגות, אחד זה נקרא רחל ואחד זה נקרא לאה. אומר הרבן נוערי, בחצות לילה הקדוש ברוך הוא יש, הוא משפיע ללאה אור של פנים, מבחינת לאה זה יום, אבל מבחינת רחל זה עוד לילה. מכיוון שמבחינת רחל זה עדיין לילה, באמת המציאות בעולם שלנו היא העיקר, עיקר ההנהגה, לכן עדיין בעולם שלנו לילה. אומר רבני שכר דבר נפלא, אומר, אבל הנשמות ששורש נשמתם זה לאה, הם מחצות לילה מרגישים שכבר יום. מדוע? מכיוון ששורש נשמתם זה מצד לאה, מצד לאה, מגיע חצות לילה, הם, בנשמה שלהם התווסף אור גדול, והם ירגישו שעכשיו הערת יום. ולעומת זה, הנשמות מצד רחל, עד עלות השחר לא ירגישו יום. למה? כי הם לא מקבלים את ההערה של זה, את ההערה של חצות לילה, שזה ייחוד ללאה. רבי אלעזר בן עזריה כתוב בגמרא שהוא היה כהן. דור עשירי לעזרא הסופר שהוא היה כהן, עזרא. אז אם הוא כהן, מאיזה שבט הוא? לוי, נכון? שבט לוי. לוי, הבן של מי? של לאה. לכן שורש נשמתו זה בלאה. לכן רבי אלעזר בן עזריה אומר, מחצות לילה כבר יום. אז אוכלים קורבן פסח כל הלילה. בלילה הוא יאכלו קורבן פסח, בלילה זה עד חצות לילה. כי זה הנקודה של, רבי אלעזר בן עזריה. לעומת זאת, רבי עקיבא, מה שורש נשמתו? מה? מה? לכאורה, נכון? יעקב, אבל כן, אבל לכאורה, הרי רבי עקיבא הוא בן גרים, אז למה לשייך אותו לרחל? אז בני שכר מביא משאר הגלגולים ששורש נשמת יוסף היה מזה, מיוסף הצדיק. יוסף הוא הבן של רחל, לכן הוא נקרא גם רבי עקיבא בן יוסף. אז השורש שלו היה ברחל. אז אומר רבני שכר, זה המחלוקת בעצם בין רבי עקיבא לרבי אלעזר בן עזריה. מכיוון ששורש נשמת רבי עקיבא זה מצד רחל, אז הוא מרגיש את הלילה עד עלות השחר. רק בעלות השחר הוא מתחיל להרגיש את ההערה. על פי זה נבין גם, אחד מגדולי הצדיקים המקובלים, הרשש, ידוע שאחד הדברים שהוא הכי החמיר בהם, זה היה להגיד ברכות השחר בנקודת חצות. הוא אמר שאומר כמה רעות נמשכות על האדם ברגע שהוא לא אומר זה, שהוא לא אומר ברכות השחר בחצות, אפילו אם מוער. אנחנו לא נוגעים ככה, אבל החומרה הזאת של הרשש זה היה מזה, רואים עוד כמה סימנים, רואים שהוא ממש היה מנשמות לאה. זה מעצם ההקפדה, הוא הרגיש שבנקודת חצות זה כבר יום. הגיע היום, הגיע הזמן להגיע ברכות השחר, אתה לא אומר, אתה מפסיד. יש לו לשון חריפה, הוא אומר, אדם, כמה רעות נמשכות על האדם אם הוא לא אומר ברכות השחר בנקודת חצות. אז זה השורש. קצת, מה זה העניין של לאה ורחל? למעשה,
העבודה שלה היא יותר גבוהה, אבל בכל אופן עיקר הבית נקרא רחל. יש כמה חילוקים לראות מה ההבדל בין העבודה של לאה ובין העבודה של רחל. בכללות רחל זה למעשה העבודה של התורה והמצוות בעולם הזה, היינו מסירות נפש. לכן יוסף הוא גם השור של המסירות נפש, למסור את הנפש, לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא למסור את הנפש? להתאמץ כנגד הרצונות המנוגדים. כשאדם רוצה להתפלל מוקדם בבוקר, יש לו רצון מנוגד עכשיו לישון עוד שעה, אני לא עובר את זמן קריאת שמה. ואחר כך, אחרי שעה, הוא מבין, הוא נזכר שיש גם איזה מחלוקת. הגרא מקל, הגרא, אחד מגדולי הפוסקים, אי אפשר להקל כשיטת הגרא. אז אדם, למה אדם רוצה להקל כשיטת הגרא? הוא רוצה לישון. לא, באמת לא אכפת לו עכשיו מגן אברהם והגרא. הוא רוצה לישון בלי סורי מצפון. מה? וכן, נכון, הוא צודק, זה לעשות שלום במרומיו, וגם בעל התניא מסכים עם זה, זה בכלל, עד רבה, חוץ מזה, אם הגר"א שמח על הזמן שלו, מי אני שאני לא אסמוך על הזמן שלו? בפרט שזה נותן לי עוד שעה שינה, זה מעלה גדולה מאוד לסמוך על הגר"א במצב כזה. אז הכוונה, מה זה מסירות נפש? נפש זה רצון. מה זה למסור את הרצון המתנגד לעשות את רצון השם? רוצים לישון. אדם הולך ברחוב, אז הוא מרגיש שהוא קיבל פתקה משמיים. אתה חייב לזכור את כל הרחוב וכל מי שהולך ברחוב, כי ישאלו אותך שאלות, זה, כי יש לו איזו עבודה מודיעינית ברחוב, עוד מעט ישאלו אותו על כל דמות שלך ברחוב. אז היצרה יודע לעשות את העבודה שלו, יש לו ותק. אז לכן מסירות נפש זה העבודה כנגד הרצון המנוגד, זה המידות, התאוות וכן הלאה. אבל העבודה של לאה זה בחינת העבודה של הביטול. העבודה של הביטול זה עבודה שונה מאוד במהותה. העבודה של לאה זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא העבודה של לאה. במקום שיש לנו קושיות ואנחנו לא מבינים מה בורא עולם רוצה מאיתנו ולמה הוא עושה את זה, אז צריך בנקודה הזאת זה להסכים ש... אנחנו לא צריכים להבין כל דבר, לא נבראנו בשביל להבין כל דבר. עכשיו זה ממש מאוד חריף הנקודה הזאת, הדבר הזה, ככל שעובר הזמן אנחנו פחות מבינים, אבל רואים, העבודה של ההתחברות עם בחינת לאה זה לזרוק את השכל, זה אמונה פשוטה ולהאמין יותר ויותר בכוח התפילה. אחד הבירורים בין לאה ורחל זה בנקודה של פחות השתדלות ויותר תפילה. כמובן, אנחנו לא אומרים לא לשבור את הכלים, אבל להשתדל ללכת יותר לתפילה, לדעת. אנחנו רואים, כל מה שקורה עכשיו בעולם, בסופו של דבר זה ללמד אותנו. זה הכל בעצם תורות שיורדות לעולם בשביל ללמד אותנו. היום, אומרים כבר, אנחנו כבר לא יודעים מי נגד מי. מה בכלל הסדר כוחות פה בעולם? אמר לי מישהו לפני כמה ימים, אני מפחד מהרבה אנשים שנמצאים בשלטון שלנו, יותר שאני מפחד מהאיראני ומהחמאס. אני כבר לא יודע מי בכלל בעצם האויב שלנו, מי האוהב שלנו, מי עוזר לנו ומי לא עוזר לנו. כזה בלבול יש בעולם. ומה רואים? אחד הדברים שאם נשים לב, לא נותנים לנו אפשרות לעשות שום דבר. אנחנו חסרי אונים. זה בסופו של הצהרה, זה הנהגה שלמה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצב שאנחנו חסרי אונים. למה? באמת, מה הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה שתפתרו את הבעיות. זה לא העניין שלכם לפתור את הבעיות. את הבעיות אני אפתור. אל תדאגו, אני יכול להתמודד עם זה ולפתור את הבעיות. אני רוצה שתלמדו, תבינו, אני רוצה שתפנו אליי. לאט לאט לדעת, יש מהלך שלם, פחות הקטנה של ההשתדלות והעניין של תפילה. ובאמת אפשר לראות את זה בתקופה שלנו, התפילה ממש רואים, מי שהולך חזק עם הנקודה הזאת
ממש רואה מה שלא היה בעבר, רואה ניסים, יהודי פשוט, פשוט לוקח על עצמו את הנקודה הזאת, ממש רואה ניסים. אם קשה לאדם להתחזק בזה, הצעה, זה לא חובה, שיבקש, שאנשים יבקשו שסבתא מרוקאי תתעבר בהם, ואנחנו מבקש שאיזה צדיק מרוקאי יתעבר בנו. במרוקו זה היה, זה הכל תפילה במרוקו, זה לא, זה אשכנזים, הם כאלה שכל, זה במרוקו היה להם את שיא התמימות והפשיטות, יש בעיה, מדליקים נרות, מתחילים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, עד שהוא לא פותר את הבעיה, לא עוזבים אותו. זה לבסע התיקון של הדור שלנו, זה הבחילה הזאת. אמרנו את זה פעם, אתם יודעים שסבתא מרוקאית הולכת לדבר עם הקדוש ברוך הוא, למה מתקבלות התפילות שלה מהר? אתם יודעים למה? מה? בורא עולם יודע, הוא אומר למלאכים ישר, תנו לה, היא הרי לא הולכת לעזוב אותנו. היא לא הולכת לעזוב אותנו. היא תשגה אותנו עד שאנחנו בסוף נאלץ לתת לה את הדבר. מה ניתן לה כבר ישר? אמרנו פעם, יהי רצון שנזכה לקבל את המדרגה של הסבתא המרוקאית. זה התפילה שלנו צריכה להיות. כזה תמימות ופשיטות. עכשיו, אין, רואים, אין שום דבר זה. מה אנחנו יכולים לעשות עם כל המאורעות, אם זה בכלל, אם זה בפרט? מאוד מאוד להתחבר, להבין, זה מה שעכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. תתחברו עם נקודת התפילה. זה יותר מאשר, להתחזק בזה יותר מאשר בזמנים אחרים. לא לשבור כלים, אבל להתרגל, להגיד יותר תהילים, יותר תיקון הכלל, לתפוס זמנים של התבודדות, שיחה עם השם, לכתך בדרך, לא משנה. מכיוון וזה הבחינה של לאה. זה הבחינה של לאה, לכן מחצות לילה, מה זה נקודה מחצות לילה? חצות לילה זה נקודת החושך הכי גדולה. זה מובן, שבחצות לילה זה החושך הכי גדול, זה בחצות לילה. מה הנקודה של לאה? של לאה, הנקודה של לאה שאת החושך היא הופכת לאור. בגלל האמונה והתפילה, לכן היא כבר מתחילה, ייחוד איתה מתחיל כבר מחצות לילה. כי זה נקודת הפיכת החושך לאור. באמת גם במעשה שלה, זה היה העניין שלה. הייתה מיועדת להתחתן עם עשיו. כתוב בזוהר פרשת ויחי. מה היא עשתה בתפילות? כנראה שזה השור של הסבתות המרוקאיות. מה היא עשתה בתפילות? ועיני לאה רכות מרוב הבחיות. הזוהר אומר, פרשת ויחי, אומר הזוהר, באמת הזיווג שלה היה באמת עשיו. אז הוא אומר, מכוח התפילות שלה ביטלה את הזיווג עם עשיו וזכתה לזיווג עם יעקב, והראשונה שהתחתנה עם יעקב זכתה להוליד הכי הרבה בנים מיעקב, וזכתה להוליד את שבט הלוויים, את משה ואת משיח צדקנו, וזכתה יחידה מהאימהות להיקבר גם עם יעקב אבינו. אז הוא אומר, הכל רק מהתפילות שלה. לכן תיקון לאה זה נקודת התיקון, שאת נקודת החושך הגדול ביותר היא יכלה להפוך את זה לאור. ואיך? במה? רק על ידי התפילות. היום זה צריך לדעת, אין לנו כמעט שכל לשום דבר, לא מבינים כלום, זה הכל זה. בשמיים מאוד מאוד זה. שמעתי את זה מכמה צדיקים שאמרו, עכשיו כל המלחמה בשמיים זה על נשמות ישראל, איך להביא את הגאולה, להביא את הגאולה. יש צדיקים, כבר כמה צדיקים, שמעתי בשם כמה צדיקים, שאומרים שאחד הצדיקים שמאוד מעכב את הגאולה זה הרב. אז באמת, כבר כמעט הרגשתי הקפדה, השם יעזור לי, אני עושה תשובה. הרב, כבר אי אפשר לסבול את זה, בקווה הזה. זה היה דבר מעניין, שבתקופה האחרונה היה שלושה מקרים. אנשים מאוד מאוד רחוקים, מאוד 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 רחוקים, הגיעו לרב, לזמן קצר, בקושי אפילו ברכה לא היה, בפנימיות ודאי הייתה ברכה, אבל הרב כדרכו התלוצץ וזה, זה היה ממש פלא איך הם התהפכו, שלושתם, איך התהפכו, בצורה מאוד לא טבעית. הייתה איזו אישה, הייתה בברית, והרב עשה ככה שלום לנשים מאחורי הווילון, עשה להם ככה שלום. מאז היא רק הולכת בכיסופים לשם. הבן שלה סיפר לי, אומר לי, אני אפילו לא יודע מה קרה לי אמא שלי. היא הייתה רחוקה, לא הייתה קרובה. ברוך השם, זה הנקודה עכשיו, שבשמיים מעכבים את הגאולה, זה בשביל עוד נשמות.
עוד נשמות שיתקרבו, עוד נשמות שיחזרו. והעבודה שלנו, אנחנו צריכים לדעת, ודאי, לכל אחד יש את הסדריון שלו, לימוד, עבודה, כל המטלות. אבל הלב, הלב צריך להיות כל הזמן בנקודת התפילה, לדעת, אין לנו מה לעשות, אין לנו מי לשען על אבינו שבשמיים, ולהתפלל על עם ישראל. זה הנקודה הפנימית בנקודה הזאת. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, לטעון טענה, אבל להגיד את זה באמת, זאת אומרת, לזהות, זה באמת. אתה עזרת אותי בתשובה. אחד כמוני עזרת בתשובה, יש יהודי שאתה לא יכול להחזיר אותו בתשובה? אין כזה דבר. אם אותי עוזר בתשובה, כל אחד צריך להגיד את זה, אם אותי עזרת בתשובה, אני עשיתי, אם אתה לא מחזיר אותי בתשובה, אני הייתי הופך את כדור הארץ מהשיגונות שלי. אותי עזרת בתשובה, אז מי אתה לא יכול להחזיר בתשובה? לטעון את הטענות האלה, יצא שיהיה גאולה ברחמים חסדים. בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות שלא יהיה חסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון כמו עופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסה לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-29-29, 02-650-29-29, או באתר העמותה. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.